שלום הורים יקרים, נכון שאתם רוצים שהקשר שלכם עם הילדים יהיה קשר חזק? נכון שאתם רוצים לראות אותם עם ביטחון עצמי, עם דימוי עצמי גבור? אני רוצה לתת לכם פה עכשיו טיפ שתיישמו אותו בעזרת השם ותראו איך הקשר ביניכם הופך להיות חזק יותר והביטחון והדימוי העצמי של הילדים הולך והופך להיות גבוה יותר. איך עושים את זה? ישנם שלושה זמנים במשך היום, שאם נשקיע בזמנים הללו, לא הרבה זמן בהכרח, אבל נשקיע בזמנים הנכונים, נראה שיפור עצמי. מדובר על הבוקר, בזמן הקימה של הילדים, מדובר על הצהריים שהם חוזרים מהמסגרות, ומדובר בלילה לפני שהם הולכים לישון. כשהם קמים בבוקר, קודם כל, איך אנחנו מהירים אותם? בדרך כלל לחץ, קום, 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 מהר, סע, קח את התיק, קח את הפרוסה, קח זה, יאללה, סע. הילד יוצא בלחץ. לפעמים גם זה מגיע למקום של צעקות, איומים, תראה מה יהיה לך, אמרתי לך, היום אתה לא יורד למטה. כל מיני דברים כאלה שיכולים להוביל את הילד לצאת מהבית בהרגשה של לא רצוי, לא מרוצים ממני. אם נדאג שילד יצא בהרגשה טובה, ההרגשה הזאת, בין במודע, בין בתת מודע, תוביל אותו למשך איקס שעות מאז שהוא יצא מהבית. לכן חשוב להקדיש בזמן הזה של הבוקר, מזמן הקימה עד שהוא יצא מהבית, לתת לו הרגשה נעימה שהוא הולך, אבל כבר מחכים לו שהוא יחזור. להתראות מתוק שלי, יש לך יום נפלא, יום מבורך, שמתי לך פרוסה, אמא מחכה לך שתחזור, מתגעגעת אליך להתראות. משהו בסגנון הזה, שייתן לילד את ההרגשה, איזה כיף, אני הולך ואני גם באיזשהו מקום כבר גם רוצה לחזור בתת מודע שלו. בזמן שהם חוזרים מהמסגרות, ילד עכשיו היה התנתק מהבית, עכשיו הוא מגיע חזרה. איך הם מקבלים אותו? בא הביתה דופק בשעה אחת, אמא פותח את הדלת, מה כבר, השעה אחת? טוב, תיכנס. מה זה טוב, תיכנס? מה זה מדובר באדם שהגיע לסופר אחרי שעת הסגירה? מה זה טוב, תיכנס? איזה יופי שבאת, מתוק שלי, התגעגעתי אליך, בוא תיכנס, תוריד את התיק, איך היה היום, בוא תשב, תאכל, תשתי, התגעגענו אליך, איזה יופי שבאת, חיכינו לך. הילד מרגיש טוב. כיף לו לחזור הביתה, חיכו לו, התגעגעו אליו, נותנים לו תשומת לב, עושה לו הרגשה נפלאה. ולגבי שעת השינה. שעת השינה זה שעה מאוד קריטית, מדוע? מכיוון שכל יום אנחנו חושבים כל מיני מחשבות, אבל זה בדרך כלל מלווה בעשיית פעולה. כשאנחנו הולכים לישון, לא עושים שום פעולה. והמוח רץ וחושב כל מיני מחשבות. איזה מחשבות? אז אנחנו מבוגרים, חושבים בדרך כלל מה עבר עלינו כל היום. אם זה נשים, אז זה מה עבר עלינו ב-20 שנה האחרונות. אבל ילדים, בדרך כלל, הזמן הוא מצומצם ויחסית הוא מוגבל לדברים האחרונים, לחוויות האחרונות שהם חוו. לכן, אם הייתה איזו חוויה לא נעימה בינינו ובין הילדים, איזה כעס או אכזבה או תסכול או עונש או משהו כזה, אז זה מלווה את הילד לפני שהוא הולך לישון, וזה גם משפיע מאוד על התת מודע, ככה המחקרים מראים. לכן, להקדיש כמה דקות לפני שעת שינה, שילד ילך לישון בהרגשה טובה. גם אם היה איזה משהו שמצריך עונש אפילו, יהיה לזה זמן מחר. עכשיו להגיד לו, מתוק שלי, שיהיה חיי טוב, לילה נפלא, אבא אוהב אותך, היום היית נפלא, איך שיחקת עם אח שלך, והיית בתלמוד תורה, ואיך היית בבית הספר. כל מחמאה שתרצו, הכל מתקבל בברכה, לתת לילד את ההרגשה, אבא ואימא שלי גאים בי ואוהבים אותי, ושזה ילך לישון. ברגע שילד גדל בצורה הזאת, שבזמנים הללו מקבל את החיזוקים הללו, גם קושר אותו להורים שלו, וגם הוא מרגיש טוב עם עצמו. הערך העצמי שלו עולה. אם נשכיל להקדיש את המאמץ, ולא תמיד זה מתאפשר, אבל כן, לקח לתשומת ליבנו, שהזמנים האלה מאוד קריטיים, ולהתכוונן לזמנים הללו, שאנחנו רגועים, מיושבים וחדורים מטרה, כדי באמת להוביל את הקשר שלנו עם הילדים לקשר טוב יותר, ולהוביל אותם למקום טוב יותר מבחינת הערך שלהם בעיני עצמם ובעיני הסביבה. בהצלחה.